שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכת התוועדות הזאת וכל ההתוועדויות והשיעורים שבעזרת השם יהיו אחרי ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדויות והשיעורים שעשינו לפני ההתוועדות הזאת כולם מקודשים לרפואת שיר הבת יהודית חיה לחיים, לחיים ודברוך הרבה. אז ההתוועדות הזאת היא התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי זה התוועדות שנה לבית חב"ד וירטואלי. בדיוק לפני שנה בתאריך הזה כוכבים לדיור עשינו את התוועדות וירטואלית הראשונה. וכמו שאמרנו ביום שישי שכל שנה ביום הולדת מלבדת הוואבי היה בפרבנזן כמו שאנחנו עכשיו עושים בפרבנזן ככה גם הוואבי היה בפרבנזן כל שנה ביום הולדת שלו ובשנת סוף של המדלת יודלת פניתי אמר מאוד עוגה על ידי הרבי. הרבי הגיע את זה. תמיד מאוד. זה מתחיל ככה. ביום הסטיוטור יאים נון של אבני יוסף חולי ככה מי מרד הוא מתחיל והרב אומר מסל בית במדור עוצמת למלך שנכנס למדינה והיו עם הדוקסים ופורחים בקינסור מלך אחד שנכנס למדינה ואמר עכשיו אני רוצה בחירות למלכות שלי והיו איתו כל השרים והיועצים והדוקסים והכל מיני שרים וכל אחד אמר אני בוחר בין שר אחר אחד אמר אני בוחר בין שר התיירות למה? כי בלעדיו אין שום תיירות במדינה ואחד אומר אני בוחר בשר החינוך למה קיבל לידיו כל הבתי ספר היו כבר מסתגלים וכל
אחד ומה אני בוחר בין שר אחר. והגיע פיקח אחד ואמר ככה, אנו נשמרתי, אני בוחר במלך. למה? עוד מיד הרבי שואל, למה? והרבי עונה, כי כל השרים הם מתחלפים. מה זאת אומרת? למה ככה? ועכשיו אני הייתי עם שר הבריאות, נגיד. נגיד. עוד שר התחבורה, שר התיירות, כל מיני שר. הרי בדרך כלל, כל אחד בחר בשר אחר, והיה שם פיקח אחד לפחות מתפוצח, שם הוא בוחר במלך. למה? כי כל השרים הם מתחלפים ורק המלך לא. נגיד אם אני שר, אוקיי? אז אחרי 4 שנים אני אמור לדון ולצאת למצווה אחרת, להיות שר. אז כל אחד אמר, אני בוחר בשר אחר, ואין שם פיקח אחד. ואמר, אני בוחר במלך. וכולם מתחלפים בסוף, ולא כמלך לא. אותו דבר איתנו. עם כל החבדניקים בפרט ועם כל היהודים בכלל. הרבי בפרטות סופטין, סופטין נ"א אמר שצריך להודיע ולפרסם לכל אחד ואחד מאיתנו. שזכינו את הקדוש ברוך הוא ובחר ומינו בעל בחירה. הרבי מנחית לנו כאילו עכשיו פשוטה. אל תדאגו, הקדוש ברוך הוא זה שמנהל את כל העניינים פה למטה. אז הרבי אמר שצריך להודיע ולפרסם שזכינו את הקדוש ברוך הוא בחר ומינה בעל בחירה גם כן עם סוג של זיכרון. ברוך הוא בחר מן הבעל בחירה שמצד עצמו
הוא הרבה יותר גדול מכולם, והוא בעצם השופט והיועץ של הדור הזה, וזה בעצם הרבי, המלך. יחי אדוננו, חיינו ורבנו, מלך המצליח לדבור. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המצליח לדבור. חיה לידוננו מורנו ורבינו, חיה לידוננו ציונו, הוא יולכנו בקרוב לארצנו, עם עם ישראל ונשק, דרך שתבות נבט המשקדים, ונשק בידינו ירבי. לחיים לחיים, לרפואת רבת יהודית חיים לחיים. אז כמו שאמרנו מקודם, הרבי אמר בטוב שנונלס, שפרסת שופטים הוא אמר את זה, שצריך להודיע לפרסים, לכולם שזכינו שיש לנו את הרבי, שיש לנו מלך, שיש לנו תתה. תודה רבה בידים. אז שזכינו שדווקא בדור הנבוך והמבולבל הזה זכינו שיש לנו את הרבי. נותן חיות במלך,
ומי זה המלך? המלך זה הרבי. אז בתשומר לדידית אנחנו מנוגלים מיחיה בנינו. צריך גם לחיות כשהמשפט הזה. ולא רק לנגן ולנגן ולנגן אותו. צריך גם לחיות עם הניגון הזה. וכמו שהרבי אומר, כמו שאמר לרב מרדכי אליהו, הרי כמה פעמים הרב אליהו הוא היה ביחד את הסלבטים, ובאחד הפעמים הוא הגיע עם הרב אברהם שפירא. שהוא היה אשכנזי והרב אליהו היה ספרדי. אז הרבי אמר להם ככה, רבי אמר להם, הוא אמר להם ככה, שזה יהיה רק סוף הגאולה לבוא, שלא רק סוף הגאולה לבוא, אלא שהיא כבר עומדת על סף הדלת ומחכה לי ולכם. לכל מי שבעזרת השם הראה את ההצבעה הזאת הנושא ומשתף אותה. בבוקר תהיה לי ואמר לו שלא רק הגאולה עומדת לבוא, אלא שכבר מחכה לכניסה של הדלת והיא מחכה לי ולכם. וכל מי שבעזרת השם ראית את ועדות הדתיים ובעזרת השם הוא ישתף לכולם. אז הגאולה מחכה לנו שנפתח את הדלת ונכניס אלינו את הגאולה. יא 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 יחיד אלינו אוהנו ורבינו המלך המצליח שלנבוא ודחייד ומורנו ורבינו המלך המצליח שלנבוא צריך לבחור במלך. תתעורר, תתעורר, כי אתה נמצא בחושך חזק. תתעורר, תתעורר, כי אתה נמצא בחושך חזק. היי, תתעורר, תתעורר, כי אתה
כבר פה, וואי, וואי, וואי. אז בעצם, איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו בעצם פותחים את העיניים שלנו כדי להיות את הגולה? על ידי זה שאנחנו לומדים את השיחות האחרונות של הרבי, זה כמו אם יוסף הוא היה בפני מצרים ו-22 שנים לא ראה את אבא שלו. כיוון שהאחים שלו הגיעו, אז הוא חסד בהם וחסד שהם גנבו לו ותרדו להם, והוא גילה להם שזה מי שמכרו לעבד, ואז הוא קרא אבא ועוד חי, אמרו לו כן. והוא ארוכה את האמין כאן שחורה כמה שיותר. מה שחורה? הגלים. למה דווקא הגלים? כי הוא נזכר בה בפגישה האחרונה שלהם, אז הם למדו מה שהם הגלים, אז הוא נזכר בזה ושמח, אז אותו דבר איתנו. אנחנו כבר יותר מ-20 שנים לא רואים את אבא של אבא. ובכל זאת איך אנחנו כן נחיה את ההוראות של אבא, אם נלמד בשיחות האחרונות שלו, אז נראה את כל האהבות של הרבי. אז איך אנחנו בעצם חיים? אנו נזכר בעגלים שהם למדו,
וזה יחיה אותו.
אז כמו שאמרנו פעם מקודם, אמרנו שאומרים יחי המלך, אז זה בעצם פועל חיות במלך. והמלך זה הרבי. ועכשיו נגיד קצת ממה שקרה היום לפני שמונה שנים. טוב, זה נדור טוב, זה נדלת. לפני זה בכסבה וזהו, זה יום ראשון. וכל שנה ביום ראשון הרב הוא מחלק דולרים. אבל בכסבה עוד יורד בלי חילק עד אסוף. ואז בכסבה נדיר הוא הלך לאוהל להפיל של חמיב להתפלל את כולם. ושם בדיוק תמו קיבל את השלוק הראשון. את השני הוא קיבל באותו תאריך ושנה אחרי זה. ונגמור את הוועדות המיוחדת שלנו, את הוועדות לכבוד שנה לבית חב"ד וורטואלי, בתקווה גדולה הרבי הוא כתב קונטרס שקוראים לו קונטרס בית רבנו שבבבל. אז שמה הרבי כותב שבגיעו לבין זאת השם יתברך. אז בית המקדש שירד. והתחבר ל-770 וירד כולל כל היתרים והבתים מגיעים. אז אחר כך בשמיך גם רואים 770 לכל הבתי כנסת והבתי מקדשות יש בעולם. זה מבין זה. בין שם
מקדש, רדן שנמצאתי להתחבר איתו. ואז אני אעשה את כל הבתים שלנו וכל הבתים שלנו. בתקווה זה. ואז שנמצאתי בבית המקדש מחוברים אליו. שבין המקדון וכל הבתים נמצאת והבתים מגנסות גם בארץ. אני נגמור את התוועדות המיוחדת הזאת, תוועדות לכבוד יום הולדת של הבית חב"ד שנה, בתקווה גדולה לפני פסח נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבין המקדש השלישי ותכף ומיד מאמין. אמן. לחיים, לחיים ולברוך אלכם לכם, לרפואת שירה בת יהודית חיים.